עכשיו ההתקפה לצד ימין, יעקב מזרחי שהגיע מביתר נורדיה. עם הכדור, מנסה להתן שלוח את הכדור הזה אחורה לניגו ניקולבסקי, זה קבל מרבורק בשנה שעברה. הכדור הזה לאיתן רצון, שחקן עם רצון גדול. והנה עכשיו הזדמנות למזרחי לעשות את ההתקפה, אבל סמח מר בעמדה יותר אחורנית, עושה את ההגנה. ועכשיו הניסיון החילוץ. שנה שעברה ירד פעם ראשונה ליגה א', גם אל קסלסי, אלה שחקני ההגנה האחוריים. הנה התקפה עכשיו של אקו, ההצטרפות מצד שמאל של יעקב מזרחי, עכשיו שרעבי ברחוק מקבל את הכדור, מספר עוקה. דייגו ניקולבסקי, כדור חופשי לזכותה של הפועל אקו. דייגו ניקולבסקי עם הבעיטה המסובבת, אבל יש שם שוער בשער. יש שם שוער. הנה הכדור הארוך הזה לעברו של הז'ובל, מוריד אותו אחורנית. הזדמנות טובה כאן עכשיו. אקו כמעט קשה. אנחנו נבקש מהצופים לנחש מה יש באוכל. מי שיזכה יגיד נכון, יוכל לזכות בפרס מתנת? עמוס. בן הז'ובל, הטוב במגרש, שחקן איכותי, שחקן גבוה, שחקן חסון, אבל אין לו את הרצון של איתן רצון. הופה, עכשיו בוא נראה את ההתקפה הזו. אל קסלסי, הג'ינג'י. בוא נראה עכשיו את ההזדמנות הזאת. שכן, הקהל של כפר קאסם התחיל להגיע, זאת אומרת באיחור, יכול להיות בגלל שאנשים עובדים והגיעו מהעבודה, אז לאט לאט הקהל מתמלא. בכלל דייגו ניקולבסקי, שנה שעברה שיחק בהפועל מרמורק והיה טוב. בואו נראה, דייגו, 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 דייגו. כלום. הנה עדיין הזדמנות שם להפועל אקו שרוצה להחזיר את הכדור הזה לדוד. הנה הפריצה, הנה ההזדמנות, צריכה להגיע מסירה. נו, כלום. קוואז, הג'ינג'י, הכדור טוב, הנה המצב הזה יכול להיות מעניין, עם דאבל פאס בתוך הרחבה, סמח מרב. הנה ההזדמנות עכשיו לאקו, מזרחי. כפר קאסם בעשרה שחקנים, דייגו יכול גם לבעוט. אולי למצוא את הרשת, הכדור לרחוק למזרחי, כדור לא טוב. הז'ובל, נמתין ברחבה. והנה מצב טוב לאמזלג, נו! עכשיו יש התקפה של אמזלג. אמזלג.
אלה ג'אפר, דיאגו, מרכז השדה. היה כרטיס אדום גם לכפר קסם, כאשר ירדן כהן הורחק, זאת אומרת, יש לנו 10 שחקנים בכל צד, שני חילופים בכפר קסם. הייתם צריכים לראות את התמונה שלו עם כל אנשי ההנהלה שם, הוא נראה כמו שחקן כדורסל, כאילו אחד כזה שבא לי... הוא מולטי, מולטי, מולטי ש... כן, מולטי טלנט, מה שנקרא. סמח מרב. אולי נראה כאן שער, תראו את הכדור הארוך הזה של אקו. האם הם יצליחו לייצר מצב? זה מה שחסר פה, איזה מצב לשער. הכדור הזה מסובב על פי השער, מי מגיע, מי מגיע? אקו מרחיקה. עם המשחק הרגליים המשובח הזה, תראו, תראו איך הוא מעטל שם, יפה, עובר אחד, משחרר את הביתה, לא מספיק טוב, לא מספיק חזק, ועכשיו אולי תגיע מתפרצת של השחקנים מאקו, דיאגו ניקולבסקי, שיחק שנה שעברה במרמורק, מאבד את הכדור, מה אומר השופט, כדור חופשי. דיאגו. הנה הזדמנות שם לאז'ובל ברחב. קרן לאקו עם דיאגו ניקולבסקי, אנחנו עכשיו בתוך הדקה 90, כדור מסובב, אוי, ומרחיק אותו השחקן בעד. הנה הזדמנות עכשיו לאקו. אז'ובל. הכדור לבור של אלה ג'אפר, המגן הימני.